אני מתנדב במרכז קיפוד של עיריית כפר סבא, במחלקת הקיימות. אני מעין קולבויניק, בעברי איש טכני, והיום אני פנסיונר, ונהנה לבוא לפה. אנחנו מצילים, הנה היום תיקנתי מטחנת תבלינים וקפה, שמישהו הביא אותה, שהייתה לה בעיה, ואני מתקן. והשמשתי אותה. במקום שהיא תראה את פח הזבל, היא חוזרת לתפקוד. איזה אותם תיקנת? מצילים בנגרות, כיסאות, רהטים, הרבה ציוד אלקטרוני או אלקטרומכני, מנורות, שואבי אבק, מיקסרים, צעצועים של ילדים. מה שאפשר להנציל אנחנו מנצילים ומשמישים לחדש. ומה שאנחנו לא מסוגלים, הולך למחזור, לפחי המחזור. הגעתי היום כדי לתקן את המתקן האופניים הייחודי שלי. זה מתקן אופניים שמייצר חשמל. אבל המנוע שלו כרגע לא עובד. הקוס שאמורה לסובב, לייצר בעצם את החשמל מהסיבובים, התפרקה. ואני די כרגע במצב של חוסר אונים בסיפור הזה, כי אני ידעתי איך להרכיב את זה בעבר, אבל חסרים לי כל מיני חלקים. אמרתי, מי יכול לעזור לי בכל כפר סבא? הגעתי לכאן מהוד השרון לתקן מכשיר שואב אבק שלא עבד. הכירו לי את רב, והוא פירק אותו וניסה לבדוק אם אפשר להפיח בו חיים. הוא אמר לה שהסוללה לא תקינה, אבל יש לו מכשיר כזה בבית, הוא לקח את המכשיר אליו הביתה, ובאותו יום שישי הוא צלצל אליי ואמר שהמכשיר בר חיים, רק לקנות את הסוללה ואת המטען. ואכן זה מה שעשינו, ואני מודה לו עד היום. תודה רבה. יש לי שתי זוגות מכנסיים ש... בעבר בטח הייתי זורק אותם, היו להם קרעים, וראיתי לשמחתי שאפשר לתקן את זה, והתופרת פה טיפלה בהם מאוד מאוד טוב, וכבר הם משמשים אותי שנה שנייה ושלישית. אני מעדיף לא לקנות חדש, כי אנחנו משתמשים בהרבה יותר מדי מוצרים ותרבות הצריכה שהיא מוגזמת לגמרי, ואני רוצה לתרום את החלק שלי ולהשתמש במוצרים, בדברים האלה, כמו שפעם היינו עושים, מתקנים אותם ומשתמשים בזה שוב ושוב. מה כל כך חשוב בתיקון הזה? חשוב לכדור הארץ, כי התרבות היום של הרכישה ושל הקנייה היא קלה מאוד, ואנשים לפעמים מעדיפים לקנות חדש מאשר לתקן. אז המרכז הזה והאנשים שכמוני שמתנדבים פה פשוט נותנים את המענה המעשי למתודה הזאת של מחזור ושל איכות סביבה. כי איכות סביבה, אם לא נשמור עליה, אנחנו נשלם ביוקר, ואנחנו כבר משלמים ביוקר. ואנחנו פה מונעים את הפסולת הזאת, ממזערים את הפסולת הזאת שמגיעה למטמנות או לכל מיני מקומות שבסוף מזהמות את הקרקע ואת מי התהום.